I was asked to speak in Hebrew, so I just want to say that a year ago, the Wolf Team Institute for the Study of Religious Zionism produced a volume of a collection of papers in the blessed memory of Rabbi Sachs. It was out last year, and its name is Religious Zionism, not surprising. So, just wanted to point out that. ובכן, הנושא שאני רוצה לעסוק בו הוא הזיקה של הרב סאקס לציונות הדתית. ולכאורה יש כאן תופעה מאוד מעניינת, מפני שהרב סאקס הוא בעצם למעשה מנהיג רוחני שקרוב יותר למה שנקרא אורתודוקסיה מודרנית, למודרן אורתודוקס, למרות שיש חילוקים בין ארצות הברית לבין בריטניה לבין אוסטרליה וכולי, אבל בכל זאת אני רוצה לטעון שמבחינה הגותית הרב זקס למעשה פעל שני פעולות מרכזיות, יש לו שני הישגים מאוד מאוד משמעותיים. ההישג הראשון הוא למעשה האורתודוקסיה המודרנית היא תופעה שהיא מסובכת. היא תופעה שמשתנה ממקום למקום, ממנהיג למנהיג וכולי. האורתודוקסיה המודרנית היא למעשה פלואידית. והרב זקס באמצעות הפעולה הספרותית שלו, באמצעות הכתיבה האינטנסיבית שלו, יצר גבולות של מהי מחשבה אורתודוקסית מודרנית. ועוד מעט נדבר על זה. ההישג השני, הפעולה השנייה של הרב זקס, הייתה, וכאן הייתי אומר שהיה כאן מהלך מבריק, הרב זקס למעשה הרגיש את הדופק של הציונות הדתית, היה ער לשינויים שמתרחשים בה, ונתן ביטוי הגותי פילוסופי לאותם שינויים. וכאן אני חושב שזוהי תופעה מבריקה, והיא גם מסבירה את התופעה הזו שהרב זקס הפך להיות כל כך פופולרי בציבור הציוני דתי בארץ. כי לכאורה הציבור הציוני דתי כאן הוא לא כך פשוט. אני לא מדבר פוליטיקה, חבר'ה, בואו, אני מדבר כרגע מבחינה הגותית, פילוסופית וכו'. והרב זקס הצליח לחדור את הקבוצה הזו ולהפוך פופולרי במיוחד בקרב צעירים, אבל לא רק בקרב צעירים. והתופעה הזו אומרת דרשני, ועליה אני רוצה לומר כמה מילים בזמן שנותר. ובכן, אם אנחנו מסתכלים כרגע על ההגות הציונית הדתית, על הפילוסופיה, התיאולוגיה וכולי, שהפיקה הציונות הדתית, אפשר לדבר באופן גס ביותר על שתי תקופות. התקופה הראשונה זה מ-1902, בערך 80 שנה קדימה, והתקופה השנייה, 30 השנים האחרונות. המאפיין את התקופה הראשונה, שוב, עם כל השינויים של המזרחי והפועל המזרחי ובחוץ לארץ ובארץ וברית תורה ועבודה שכללה את הארגונים הפועלים בארץ ובחוץ לארץ והייתה יותר פעילה בחוץ לארץ, ולאחר מכן כל התנועות השונות של, של לפני מדינה ואחרי מדינה וכן הלאה. עם כל ריבוי הזרמים אפשר להצביע על חוט שדרה מאוד ברור, והוא חוט שדרה תיאולוגי. הציונות הדתית מבחינתה, מטרתה הייתה להקים טיפוס דתי חדש, כאשר יש לנו שני עקרונות בסיסיים לאותו טיפוס דתי חדש. ואני מדבר מ-1902 עד
למעשה 30 השנים האחרונות. העיקרון הראשון של הציונות הדתית היה הפרשנות של התקופה בזיקה ישירה, עקיפה, רכה, נוקשה לגאולה. כלומר, הציונות הדתית פרשה את התהליכים שמתרחשים במאה ה-20 כתהליכים שקשורים בדרך זו או אחרת לגאולה, כן? אגב, גם התנועה הציונית הלא דתית השתמשה לרוב במונח גאולה, גאולת עם, גאולת ארץ וכולי. אבל הציונות הדתית, כשהיא פרשה את המאורעות פרשנות גאולית, היה כאן זיקה מסוימת לאותה גאולה שמופיעה במקרא. והמאפיין השני של הציונות הדתית במשך כל אותם שנים, זהו שיתוף פעולה ממוסד עם עוברי עבירה, עם חילונים, מ-1902 ואילך. כלומר, מדובר כאן בשיתוף פעולה שאיננו פרקטי בלבד, אלא בשיתוף פעולה ממסדי. לכן המהפכה הגדולה ב-1902, כשהרב ריימס מקים סיעה פוליטית ממוסדת בתוך הארגון הציוני, בתוך ההסתדרות הציונית, כן? שמעולם לא הגדירה את עצמה כדתית. כן? וכאן יש שיתוף פעולה ממוסד. באופן הזה, הציונות הדתית במשך 80 השנים הראשונות הייתה ספוגת תיאולוגיה. כן? ספוגת תיאולוגיה. היא ראתה את המציאות דרך עיניים שהן עיניים פילוסופיות דתיות מובהקות. בין אם זה הפועל המזרחי שדיבר על גאולת העולם באמצעות גאולת הקרקע, עבודת הקרקע או באמצעות עבודת כפיים, בין אם אנחנו רצים קדימה ומדברים על ההתיישבות בכל חבלי ארץ ישראל של גוש אמונים ובעקבות ההשתלטות התיאולוגית של האירוע של הרב צבי יהודה, הוא בכל מקרה תמיד הבסיס היה בסיס של חשיבה תיאולוגית. היה ברור שמה שעושים כאן זה בעצם מימוש של איזושהי תוכנית אלוהית. זה מה שהיה במשך 80 השנים הראשונות. ב-30 השנים האחרונות נפרצה ולמעשה קרסה המסגרת התיאולוגית הזו. הציונות הדתית, בגלל תופעות גלובליות, בגלל האינטרנט, בגלל הקריסה של החזון של ארץ ישראל השלמה, בגלל שורה של אירועים שהיו בשנות ה-80, כמו המחתרת היהודית וכן הלאה וכו', הציונות הדתית ב-30 השנים האחרונות למעשה נטשה במידה רבה את המשקע התיאולוגי הזה. מעטה ההגדרה של ציונות דתית, ושוב, אני מדבר מבחינה רעיונית, אני לא נכנס כרגע להיבטים הסוציולוגיים והפוליטיים וכו'. ב-30 השנים האחרונות הציונות הדתית זה קודם כל ייחוס ערך דתי למדינת ישראל. זה יכול להיות ערך דתי פעיל של השגחה, זה יכול להיות ערך דתי של הרחבת קיום המצוות, זה יכול להיות ערך דתי רגשי וכן הלאה, אבל יש איזושהי משמעות דתית למדינת ישראל. כן? זה מה שמאחד את הציונות הדתית. אין קהילה ציונית דתית שאיננה אומרת את התפילה לשלום המדינה. תפילה לשלום המדינה משמעותה שיש בעצם משמעות דתית למדינת ישראל. אז נכון שסיפרו לי שבקיבוץ מסוים, בעמק, בית שאן וכו', יש מישהו שלא אמר, אוקיי, אני לא מתווכח עם זה. אבל באופן רשמי אין בית כנסת דתי לאומי שאיננו אומר תפילה לשלום המדינה. אז מה שקרה ב-30 השנים האחרונות, הציונות הדתית פונה מן הרעיון אל הפרקטיקה. אל הפרקטיקה במישור האסתטי, במישור הצבאי, במישור התקשורתי וכולי. היא שוטפת את כל אותם מקומות שלא הביאה את עצמה במשך 80 השנים הקודמות כמעט, כן? ובאופן הזה הבסיס התיאולוגי כאן למעשה נסדק ואפילו קורס. מעטה ואילך
ציוני דתי, כאמור, ערך דתי למדינת ישראל, ושמירת ההלכה תוך בדיקת גבולותיה. המהפכה הפמיניסטית של תלמוד תורה לנשים וכולי, you name it, אפשר להצביע על כל אותן תופעות שזו, שהציונות הדתית שינתה את פניה. הרב זקס למעשה קנת את אותו שינוי. והגדולה של ההגות שלו היא באופן הזה שבו הוא פנה לא רק לציונות הדתית הקלאסית של 80 השנים הראשונות, אלא גם לציונות הדתית הפוסט-קלאסית. כלומר, הוא פנה גם לציונות הדתית שאפשר לקרוא לה החדשה של 30 השנים האחרונות, והוא דיבר בשני המישורים הללו בו בזמן. לא הרבה מהציונות הדתית הצליחו לעשות את זה. אבל הרב זקס הצליח. ומה הוא בעצם עושה? מצד אחד הוא פונה לציונות הדתית הקלאסית וכותב על הבעיות שהעסיקו אותה. ומצד שני הוא מציג גישות שמאפיינות את הפתיחות של 30 השנים האחרונות, את הדיבור במישורים שבהם התיאולוגיה כבר פונה לעולם המעשי ומתעדה באופן כמות שני. ואולי אני אדגים את זה. ישנה פסקה מאוד מפורסמת בהתחלה של איש האמונה הבודד, אלוני מנופף, של הרב סולובייצ'יק, שבו הרב סולובייצ'יק אומר, זו פסקה מפורסמת, שמעולם לא מוטרד בשאלות של דת ומדע. אוקיי? כשהרב סולובייצ'יק כתב את זה בשנות ה-60, וכשתרגמו את זה ב-1972, כמדומני, בפעם הראשונה לעברית, אף אחד בארץ לא ידע מה הרב סולובייצ'יק רוצה. בכלל לא הבינו על מה הוא מדבר מבחינת הבדידות וכולי. כן, פה אני זוכר בתורנה, צעדות של גוש אמונים וכולי, וכאן הרב סולובייצ'יק מדבר על איש האמונה הבודד, ושהוא לא מצליח לתקשר, ושהוא לא מצליח ליצור קשר עם סובייקט אחר. לא הבנו מה הוא רוצה, וזה היה כמעט בלתי אפשרי. כן? אבל הרב סולובייצ'יק כותב שם מיד בהתחלה שהוא מעולם לא הוטרד בשאלה של דת ומדע. עכשיו אתם צריכים להבין שהעיסוק בדת ומדע הוא בעצם יסוד של ההגות הציונית הדתית. והסיבה היא מאוד פשוטה. האווירה פה בארץ הייתה סוציאליסטית. וכאשר הסוציאליזם, כן, שבצד הקיצוני זה ממש היה ההרצה של אמא רוסיה באזורים של מפ"ם וכולי, אבל גם באזורים של מפא"י הסוציאליזם היה בעצם השיח. אוקיי? עכשיו, מה דעת הסוציאליזם על הדתיים אנחנו יודעים? כן? ועל הדת ועל הדתיות וכולי. ולכן השיח פה של הציונות הדתית היה שיח שבו הוצגה הדת כרלוונטית. הדיונים בדת ומדע, העיסוק בשאלות הללו, נחשב בעיני הציונות הדתית כעיסוק שהוא מהותי. עכשיו, אני לא מדבר כאן רק על הוגים שהיו אנשי מעשה, כמו אהרון ברט, דורנו שאלות הנצח וכולי, שהיה כמעט ספר לימוד, ועל הספר שהרב ישראלי מחבר כשהוא מורה למחשבת ישראל בשנות ה-40 בכפר הרואה ובמדרשיית נועם, כן? אני לא מדבר רק על הספרים הללו, אבל השיח על דת ומדע הוא חוצה את הציונות הדתית. כן? משה אונה למשל, שהיה מהוגי הקיבוץ הדתי וכולי, גם הוא יש לו מה לומר על דת ומדע. זה היה עניין קיומי באווירה הסוציאליסטית פה בארץ. ולכן, כשבא הרב סולובייצ'יק ומצהיר שבעולם לא הוטרד בשאלות של דת ומדע וכולי, כן? זו אמירה שפה בארץ לא הבינו. אוקיי? עכשיו, למעשה, האמירה הזו של הרב סולובייצ'יק היא אמירה שהיא גם אמירה פוסט-מודרנית, ופה בארץ בכלל נמצאים בשאלה של איך הדתיים מסתדרים עם המודרנה שמעמידה את האדם במרכז.
עכשיו, הרב זקס, כן, קודם כל מתמודד עם מה שאומר הרב סולובייצ'יק, ומאוד מעניין שבספר שלו משבר וברית, הוא בא ואומר, קודם כל, הרב סולובייצ'יק פועל כאן לפי הפלורליזם ההכרתי שלו, הפלורליזם האפיסטמולוגי שלו. כן? בשנות ה-40, באמצע שנות ה-40, כתב הרב סולובייצ'יק את הספר הלכיק מיינד, הספר הזה התפרסם ב-86, והספר הזה טוען שכשם שלמדע יש הכרה משלו, וכשם שלמדעי החברה, לסוציולוגיה, יש הכרה משלה, אז באותה מידה גם לדעת יש הכרה משלה. אז אומר הרב זקס, בעצם מה שהרב סולובייצ'יק רוצה לומר לנו כאן, שהוא לא הוטרד מדעת ומדע, כי יש לו את הפלורליזם ההכרתי, כן? אני לא יודע עד כמה זה מיישב את זה, מפני שהפלורליזם ההכרתי אצל הרב סולובייצ'יק והלכיק מיינד נועד כדי לבוא ולומר שההלכה היא מרכיב בתוך התודעה, כן? בתוך מה שנקרא המיינד, והגישה היא כאן גישה פנומנולוגית מובהקת, כן? והרב סולובייצ'יק רצה לומר שלהלכה יש גם כן אופן של הכרה והיא חלק מהתודעה כשם שחלקים אחרים הם מהתודעה. אני לא בטוח שלזה מה שהוא התכוון באיש האמונה הבודד. אבל הרב זקס לא מסכים לזה. הרב זקס בא ואומר שהאימות בין דת ומדע הוא אימות שראוי להתייחס אליו. כמה שנים לאחר מכן הוא כותב את הספר שעוסק בדת ומדע, שהזכיר אותו הנשיא קודם, השותפות הגדולה. כן? זאת אומרת, השותפות הגדולה הרי יוצא ב-2012, משהו כזה, וכשכאן בארץ מזמן כבר דת ומדע זה איכשהו אפיזודה היסטורית, הרב זקס עם הציונות הדתית הקלאסית. הרב זקס בעצם מדבר בגובה העיניים לגבי אותה ציונות דתית, אותה הגות ציונית דתית שהעסיקה את הדור הזה, כן? עכשיו, באותה מידה, הרב זקס גם פונה לדור החדש, לציונות הדתית החדשה, במרכאות, לפוסט-קלאסיק, לציונות הדתית הפוסט-קלאסיק, כן? דוגמה קלה, כן? הרב זקס טוען בצורה נחרצת שיש צורך בהפרדת דת ממדינה. כן, הוא לומד את זה מהמשטר, במיוחד בארצות הברית, כן? ורואים שהאופן שבו הוא רואה את דרך המשטר הראויה זה הפרדת דת ממדינה. כן? עכשיו, אחת התופעות שהתרחשו ב-30 השנים האחרונות, כן, זוהי תופעה של מיסוד מה שהיה קודם, אבל בצורה לא רשמית. כן? מה שהיה ב-80 שנים האחרונות זה שתמיד היו דתיים מסוימים שהיו נציגים פוליטיים בסיעות שאינן דתיות. כן? אבל זה לא היה באופן רשמי. אם מנחם הכהן היה, הרב מנחם הכהן היה בעבודה מפני שהוא ראה את עצמו חלק מהמרכיבים שם וכן הלאה. כן? וכן הלאה גם במפלגות האחרות. אבל ב-30 השנים האחרונות, כן, התמסדה התופעה הזו שדתיים רואים נציגים שלהם באופן מוצהר בסיעות שאינן דתיות. כן? זה לא איזושהי, זה לא מקרה שבה אדם מצליח לפלס דרך השורות ומגיע בסופו של דבר לשורה הראשונה. אלא הסיעות עצמן באופן מודע פונות לציבור הדתי הלאומי ומציעות לו נציגים משלו בתוכם. הרב זקס קורא את השינוי הזה. וכשהוא קורא את השינוי הזה, אז הוא פונה בעצם לציונות הדתית של עכשיו, וגם אליה הוא מדבר בגובה העיניים מבחינת הצרכים שלה. אפשר להתווכח עם הדעות שלו ואפשר לקבל אותן. אבל אין ספק שהרב זקס יצר כאן איזשהו מצב שבו בדיוק במעבר הזה, כן, הוא למעשה פונה לציונות הדתית. הוא מתחיל לפרסם את משבר וברית למשל ב-1992, 1993 זה מתורגם כבר, יוצא בהוצאת מגנס, והספר הזה, כן, מציג כבר
את האופן שבו הוא מדבר גם לציונות הדתית הקלאסית וגם לציונות הדתית החדשה. כשהוא מדבר על המדינה, למשל, הוא מדבר בכך שאין לו ספק שהמדינה היא תוצאה של השגחה אלוהית. לבוא ולומר שהמדינה היא תוצאה של השגחה אלוהית זה ציונות קלאסית. אבל שינוי המשטר זה כבר ציונות מודרנית, פוסט-קלאסית, כן? ציונות דתית פוסט-קלאסית. זאת אומרת, הרב זקס הצליח בדיוק בתקופה שהציונות הדתית נשנה את פניה, הוא הצליח לדבר לכל הזרמים. עכשיו, מדוע הוא מצליח לעשות את זה? הוא מצליח לעשות את זה מפני שהאורתודוקסיה המודרנית מספקת לו את הבסיס. האורתודוקסיה המודרנית מאז ומתמיד, אם אנחנו מסתכלים מבחינת הפתיחות שלה, הלכה צעד קדימה לפני הציונות הדתית. כן? אם נזכרתי את הבחינה הפילוסופית, אני לא יודע, מבחינה סקסיולוגית זה ודאי, מעמד האישה וכל אלה יבדקו בציונות הדתית, תמיד האורתודוקסיה המודרנית מקדימה אותנו בעשור, כן? אבל גם מבחינה פילוסופית, כן? האורתודוקסיה המודרנית בעצם מקדימה את הפתיחות שהייתה בציונות הדתית. זה אתה דיברתי על הדוגמה של הרב סולובייצ'י, שהוא לא הובן בשנות ה-70 וה-80, ובשנות ה-90 הוא הפך להיות בעצם המניפסט של הציונות הדתית החדשה, של האינדיבידואליזם החדש וכן הלאה. כן? אז הרב זקס מבחינה זו מיצב את ההגות האורתודוקסית המודרנית, ובעוצמה הזו הוא בעצם פונה גם לציונות הדתית, והתוצאה היא שאנחנו מתעוררים בוקר אחד ומוצאים שבעצם ההרצה לרב זקס חוצה גבולות. כן? אז באופן הזה באמת הרב זקס הצליח לפנות לציבורים השונים, למרות שיש ניגודים פנימיים בתוך דבריו לעתים, אבל הוא מצליח להגיע לכל הציבורים, והתוצאה היא שבעצם צומח לפנינו מנהיג רוחני של העולם היהודי, ומבחינה מסוימת, אחרי הוואקום שהשאיר הרב סולובייצ'יק, אז אפשר לומר שהרב זקס מופיע פה בוואקום הזה ומתגלה כמנהיג רוחני של העולם היהודי. אני לא חושב שיש דרגה גדולה מזו. תודה רבה.